בשבוע שעבר התקיים משחק לאו דווקא בכדורגל, בכדורעף, בין זמלק לבין אל-אהלי, גמר גביע הסופר. אל-אהלי ניצחו, אבל במהלך המשחק היציע של זמלק געש. ומדוע? קריאות נגד חברת קוקה קולה על רקע משא ומתן שמנהלת הנהלת המועדון עם חברת קוקה קולה לתת חסות למועדון, והסיבה עזה. בסופו של דבר חברת קוקה קולה נתפסת כמי שתומכת בישראל, ולכן מה שנקרא זה קצת פחות טוב להיות איתה בימים אלה. בואו נראה גם את התמונות וגם את התגובות על המחווה הזאת של אוהדי זמלק. הנה. אבל, אתה יודע, נזכרתי, לפני כמה שנים, אוהדי זמלק, מה שנקרא, הצטלמו אם תרצה, תשדיר של קוקה קולה, אז זה לא הפריע להם. בואו נראה. التالتة يمين في وحوش جايين كل الزمالك جاي بينادي هندسة وفن ولعب تاريخ أنا جاي لك فورمة خاف مني السنة دي. مهما اختلفنا هنوحد هدفنا. شجع بتيشيرت كوكا كولا وخلي روح النادي اللي جوه تشجع معانا بقوة.